תינלה, תינלה, חמודה שלי, מתוקה שלי, דינושקה דנדונה, יפה שלי, נחמדה שלי. דין דין, דינוס, דינקה, דינקי דינינה, דיני דידי די. דינקלה, תינקלה, חמודה שלי, מתוקה שלי, כמו כוכב, כמו הפרסק, מי בוכה? מי צוחק? דינלה, כתינלה, דינושקה, דנדונה, דין דין, דינוש דינקה דינקי דינינה דיני דידידי, כמו גוזל, כמו ציפור, מי זוכר את כל התור? אבל לא קוראים לי דינלה. אז מה? אתה יודע כמה ילדים שומעים את זה עכשיו וגם להם לא קוראים דינלה. חוץ מזה אפשר לעשות את זה עם כל שם. דנילה ורינלה ואורילה ויונילה ומרימלה ומירנדלה.